לא יאומן. וואו. לא ראיתי דבר כזה. מדהים. המראות האלה נראים כמו סרט של אינדיאנה ג'ונס. אבל זאת מערת קבורה מימי המלך פרעה, רעמסס השני, שהתגלתה בגן הלאומי, כאן בפלמחים. המפקח שלנו ראה פתאום שנפער חלל בתוך הסלע, הוא גילה את התקרה של המערה. התגלית המדהימה הזאת נחשפה ממש במקרה, לאחר שטרקטור פגע בסלע בגן וחשף את התקרה של המערה הקדומה. אנחנו ירדנו למטה, ומה שנתגלה בפנינו, זה הממצא המדהים הזה. זה מערה כמו שרואים בסרטים, שפע של כלים, כלי חרס, נרות חרס, ראשי חץ ממתכת, פקים, פעם בחיים רואים דבר כזה. לאחר פגיעת הטרקטור באתר, הוזעקו למקום ארכיאולוגי מרשות העתיקות, שירדו לאט לאט בסולם אל תוך חלל מדהים שכאילו קפה בזמן. המערה פשוט הייתה מערה חתומה עד שהכלי לא פרץ אותה. איזה מצב השתמרות של כלים. הכל כאילו נעזר. במערה המיוחדת הזאת הונחו עשרות רבות של כלי חרס וברונזה, ממש כפי שהונחו במקומם בטקס הקבורה לפני 3,300 שנים. איזה יופי. יש לנו שם נר צבות שנמצא בתוך הגומחה שלו, במקומו. הכלים האלה היו מנחות קבורה, והם נקברו ביחד עם המתים, מתוך אמונה שהם כבר ישמשו אותם בעולם הבא. נמצאו שם גם כלי נשק צמוד לקבורה, מה שיכול להיות שמעיד שאנשים היו לוחמים, חיילים, אולי שומרים שעבדו על ספינות, יכול להיות שזה הדרך שהם השיגו את הכלים מכל המרחב הים תיכוני. נראה שיש פה עוד עצמות בתוך איזשהו כלי, בתוך איזושהי קערה. המערה נחצבה בצורת ריבוע, ובמרכז תקרתה עמוד תמך. זה היה הפתח המקורי שלה. אנחנו רואים את השפך של החול שזלג לפה עם השנים, הרבה שנים. ברשות העתיקות מגדירים את הדבר כממצא של פעם בחיים. מערות קבורה בפני עצמם זה דבר מאוד נדיר מהתקופה הזאת, ומערה שהיא חתומה לחלוטין ולא מופרעת, זה כל כך כל כך נדיר, והפוטנציאל המדעי והמחקרי הוא חשוב לאין ארוך. כבר עשרות שנים לא התגלה משהו בסדר גודל כזה. אין ספק שהמערה תספק תמונה מלאה על כלים נדירים בצבעים של ורוד ואדום, סירי בישול, קנקנים ונרות חרס שהכילו שמן למאור, אבל בעיקר היא תספק תמונה יוצאת דופן של מנהגי הקבורה מלפני 3,300 שנים כאן בישראל. רשות הטבע והגנים עובדת בשיתוף פעולה מלא עם רשות העתיקות בשביל לשמר את הממצאים האלה שגם הדור הבא יוכל ליהנות מהם.